le Rav Nathan Arouche Baruch Haba et le Rav Shishportish avec lui qui va le traduire. Ce qu'on appelle le Rav Makdim, le Rav qui va donc commencer avant que le Rav n'arrive. Il est sur la route Baruch Hashem, c'est déjà bien, hein? Juste pour vous dire, Erev Tov à tous, moi je suis un élève du Rav. Baruch Hashem, on vient de Marseille. Il y a eu plusieurs endroits où on est passé avant, du coup il y a du retard et des imprévus qui se sont glissés. Et chaque petit imprévu, il a fait des gros décalages. Mais Baruch Hashem, Kadirek Minashamaim, vous devez doublement profiter ce soir, parce que le fils du Rav est très, très spécial aussi. Donc, entre-temps, le fils du Rav va donner quelques mots, le temps que le Rav il arrive, et le Rav il continuera juste après avec Rav Michael Liberato qui traduira B'ezrat Hashem. Erev Tov. Bonsoir à tous. ברוך השם, שמחים להגיע. כבר זכינו להיות לפני כמה חודשים בפריז, עכשיו אנחנו פה, ליאון, ברוך השם, תודה להשם. On est très heureux de venir au Hashem avant d'arriver à Paris, de passer par Lyon. שהאבא שיחיה בעזרת השם הוא בדרך, יש תוכניות, אבל השם יש לו תוכניות משלו כל הזמן. Il dit bien sûr que son père il est en route et on a tous nos programmes, mais Hachem il a aussi sa programmation personnelle. אדם מתכנן, ככה יהיה, ככה יהיה, ככה יהיה, אבל השם יש לו את התוכניות שלו כל הזמן מסודרות כבר. Chacun il a ses programmes, on pense on va faire comme ça, après on va faire comme ça, d'abord numéro 1, numéro 2, mais Hachem il a aussi la manière dont il a envie d'organiser les choses. באמת, אנחנו לא יכולים להיכנס בנעליים של אף אחד ולא של הרב, שיחיה עוד מעט יבוא, אתם כבר תבינו. אבל בשביל שאמרנו שלא יהיה ביטול תורה ולא יהיה אנשים יחכו סתם עד שהוא יגיע, כי אנחנו נוסעים ומתכננים בכל מקום, אבל הכל מאחרים ועוד פעם מגיעים ועוד כמה, זה שעות כל דבר. ברוך השם, בעזרת השם. Et qu'il dit, bien sûr que on ne peut pas remplacer le Rav, mais voilà, quand on passe d'un endroit à un autre, et ben, comme je vous ai dit, il y a des petits retards qui se prennent à droite, à gauche, et du coup, ça devient après des heures d'attente. Donc on s'excuse pour ça, et Baruch Hashem va pouvoir donc vous dire quelques mots. אז באמת, אמונה, זה הנקודה שיש לנו בעולם הזה. Véritablement, le point qu'on va parler, c'est la foi, la Emunah. C'est ça qu'on a dans ce monde-là. רואים שכל הפרשיות האלה וכל התורה הקדושה, כל כולה, זה רק מלמד אותנו רק את הנקודה של האמונה, שיהודי צריך לחיות את הקדוש ברוך הוא בכל נקודה שלו. Il dit toutes les parachiotes de la Torah, si on regarde bien en réalité, elles viennent nous enseigner essentiellement la Emunah, la foi, qu'un juif, il doit vivre dans chaque instant de sa vie avec Akadosh Baruch Hu, avec Hashem. בפרשה הקודמת, בבעלותך את הנרות, רואים את זה במיוחד, את כל הנקודה שם שהעם ישראל, כל הספסוף, פתאום רצו כל מיני דברים שהם לא... כי כל הזמן זה הכל מוביל סביב האמונה, שאדם לא חי את הקדוש ברוך הוא. הוא לא חי לראות את הטוב של הקדוש ברוך הוא. אז הוא רוצה משהו שלא שייך, הוא רוצה להמציא דברים לקדוש ברוך הוא, הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ינהיג אותו לפי איך שהוא רוצה. זה... Il dit par exemple dans la paracha qu'on vient de passer, Be'alotecha, je crois que c'est la paracha avec laquelle vous allez être vous, parce que nous en Israël on est décalé. Hein, c'est la paracha la semaine dernière chez nous c'est la paracha cette semaine. Alors, on voit le Asafsouf, c'est le peuple qui est sorti avec le Ham Israël d'Égypte, qui ont fait des histoires, du balagan, etc. Et en fait, toujours, c'est un problème de Emunah, c'est-à-dire qu'au lieu de voir Hachem, qu'est-ce que Hachem lui veut, alors nous on cherche qu'est-ce que nous on veut et on essaie d'obtenir auprès d'Akadosh Baruch Hu ce que nous on veut. Et on n'arrive pas à mettre Hachem au centre et voir qu'est-ce qu'Hachem il veut pour nous. Donc c'est un problème de Emunah, c'est un problème de foi. פרשת שבוע, פרשת שלח לך, זה שוב פעם, רואים כאילו הכל, חיסרון של אמונה. כל הסבל של הדורות של עם ישראל, לדורי דורות, עד היום הזה, זה הכל בגלל חיסרון של אמונה. Il dit, la paracha que nous on va faire en Israël, que vous allez faire la semaine prochaine, là-bas aussi ils ont envoyé des explorateurs pour voir comment allait être la terre d'Israël. C'est aussi un problème d'Emunah, ils ont manqué de foi en Kadosh Baruch Hu. Mais en réalité, toute l'organisation des parachiotes, c'est toujours, on voit, Hachem nous enseigne comment parfaire nos défaillances dans la Emunah.
אתם רוצים משהו שהשם לא רוצה. השם, יש לו את הסדר איך לתת את ארץ ישראל. אתם רוצים, תשלח לנו מרגלים בשבילנו, לראות מה... אתם לא סומכים על הקדוש ברוך הוא. מה זה נקרא אמונה? אתם לא סומך על הקדוש ברוך הוא. אתה לא סומך על הקדוש ברוך הוא שהוא ינהיג אותך בדרך הנכונה. אתה לא... הקדוש ברוך הוא הוציא לכם, איך הוא אמר להם, הגיז לנו סלבים ונתן לנו הכל. מה? הקדוש ברוך הוא הפלא מהשם דבר. הקדוש ברוך הוא נתן לכם הוציא אתכם ממצרים, נתן לכם כאלה ניסים, נתן לכם את התורה. פתאום אתם רוצים לראות את ארץ ישראל, פתאום אתם רוצים לראות ככה. Il dit quand ils ont voulu rentrer en Eretz Israël, ils ont voulu envoyer des explorateurs. Hachem il veut donner la terre d'Israël. Tu as besoin maintenant d'aller voir comment est la terre. Est-ce que la terre elle est bien? Est-ce que ceci et cela, toutes les enquêtes sont parties faire là-bas. Vous demandez que il vous envoie de la viande dans le désert, des cailles, il vous les a envoyés. Est-ce que Hachem, il y a des choses qu'il ne veut pas faire Hachem? Est-ce qu'Hachem, il y a des choses qu'il est impotent à faire? Quand je vous reviens à la terre d'Israël, pourquoi tu remets en question? Pourquoi tu doutes? מי זוכה? מי שדבק בהשם. מי שצדיק שהולך אחרי השם, הוא זוכה. איפה רואים את זה? Celui qui est méritant, c'est qui? C'est celui qui va après Hachem. Qui cherche Hachem partout. Qui va d'après la Kadosh Baruch Hu ce qu'Hachem veut. D'où on voit ça? רואים את זה בפרשה. רואים הרי הלכו לארץ ישראל 12 מרגלים. שהלכו לראות את ארץ ישראל 12 מרגלים. היה 10 מרגלים. כתוב שהלכו בעצה לא טובה. הם הלכו כבר מלכתחילה בעצה רע. הם רצו לראות את דיבת הארץ. On voit ça dans la paracha de Shlach Lecha. Quand ils envoient les explorateurs, parmi les 12 tribus, il y en a 10 qui sont partis et ils avaient déjà une mauvaise intention de parler du mal sur la terre quand ils allaient explorer la terre d'Israël. אבל מה? מי כן זכה? אז יהושע בן נון הוא היה משרת של משה רבנו. יהושע בן נון היה מרגלים, הוא היה משרת של משה רבנו. משה רבנו ראה כבר את המרגלים שהם הולכים בדרך לא טובה. אז מה הוסיף? היה קוראים לו הושע בן נון, הוסיף לו יוד, יהושע בן נון. שהוא, הקדוש ברוך הוא יציל אותך מהעצה הרעה של המרגלים. Par exemple, on voit que Yehoshua, qui était le serviteur de Moshe Rabbeinu, il faisait partie des explorateurs. Et Moshe Rabbeinu, quand il a vu que justement que les explorateurs ils partaient sur le mauvais pied au niveau de la foi en Kadosh Baruch Hu, alors il s'appelait Hoshea et Moshe a pris l'initiative de lui rajouter le Yud pour qu'il s'appelle Yehoshua, pour le protéger de ce mauvais conseil. אז האור חיים הקדוש כותב, זכותי הגן עלינו, רבי חיים בן עטר, זכותי הגן עלינו, כותב שיהושע בן נון היה לו קמיה, במילים אחרות. קמיה, כולם יודעים מה זה קמיה, סגולה. היה לו קמיה של משה רבנו שם לו קמיה, הוסיף לו את האות י'. יש לו שמירה מהצדיק, שהצדיק שמר עליו מהצע של המרגלים. Le Or HaChaim Akadosh, Rabbi Chaim Ben Attar, son mérite nous protège, un grand commentaire de la Torah, il nous dit que Yehoshua il avait comme un talisman protecteur de Moshe Rabbeinu, constamment sur lui un caméa. Il a la Moshe lui a rajouté le Yud, il a la bracha de Moshe, il était protégé. אבל היה את כלב בן יפונה, אומר התורה מעידה על כלב בן יפונה, כתוב ועבדי כלב עקב הייתה רוח אחרת עמו. Mais la Torah avait nous dire qu'il y avait aussi le 12e explorateur, c'était Caleb. Et Caleb, la Torah elle témoigne sur lui qu'il n'avait pas le même esprit du tout que tous les autres explorateurs. אז היה לכלב רוח שהוא הבין, הקדוש ברוך הוא הכניס לו בשכל שלו להבין שהמרגלים האלה רוצים לעשות רע לעם ישראל, שהם לא רוצים ללכת בדרך טובה, בדרך ישרה, בדרך של אמונה בקדוש ברוך הוא, לראות את הקדוש ברוך הוא, להאמין בקדוש ברוך הוא, לחיות את הקדוש ברוך הוא. Hachem l'a mis dans le cœur de Caleb de se rendre compte qu'en réalité les explorateurs ils n'étaient pas dans un bon esprit, qu'ils n'étaient pas en train d'aller chercher le bien d'Hachem. Ils ne voulaient pas aller voir le bienfait qu'Hachem il allait leur donner dans la terre d'Eretz Israël. ואז כלב הלך לקברי אבות, כתוב שהוא הגיע לחברון, ויבוא עד חברון, כן, והוא הגיע, הוא הכניס את עצמו, אומר החיים, הוא הכניס את עצמו בסכנה גדולה, כי בחברון, התורה אומרת שבחברון היה ענקים גדולים כאלה של אחימן, שישי, תלמי, היה מסוכנים מאוד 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 בשבילו, אבל הוא לא חשב כלום. C'est marqué que où est-ce qu'il est parti Caleb pour avoir sa ségoula à lui, sa protection à lui? Il est parti à Hebron, dans l'endroit du tombeau des patriarches de la Mata Marpella. Et au Chaim Akadosh ramène ce qui est marqué qu'il s'est mis en grand danger. Il s'est mis en très grand danger. Là-bas, il y avait des géants. Il y avait Achiman, Shishai, Talmai, c'était des géants.
Des géants, il s'est mis en danger, mais il est quand même parti là-bas. כתוב שהמדרש אומר שהיו מעניקים חמה בגובה שלהם, ברוב שהם היו גבוהים, וכולם כתוב שם מרגלים, וכן היינו כחגבים, קטנים ככה. Ils se sentaient tous comme des petites sauterelles par rapport aux gens qu'ils étaient, qui faisaient de l'ombre au soleil. אבל אומר החיים הקדוש, כלב בן יפונה לא חשב על כלום. Mais le Rav Kadosh, il dit qu'il a fait aucun calcul, Caleb. Il a eu peur de rien. ומה חושבים, מה זה הנקודה? זה נקודה של אמונה. שאדם צריך להבין הרב שיחי אומר, הרב שיחי שעוד מעט בדרך כלל כבר ממש בדרך, אומר, או אמונה או גיהנום. אדם צריך להבין או אמונה או גיהנום, שאדם צריך להבין או שיש לו אמונה או שיש לו אחרת. או שאדם מאמין בקדוש ברוך הוא, והוא רואה את הקדוש ברוך הוא, וחי את הקדוש ברוך הוא, והוא יודע, או שהוא מבין שזהו, אין שתי ברירות. שאדם חי את הקדוש ברוך הוא מבין שהוא בסכנה, שהוא חי לא את הקדוש ברוך הוא, מבין שהוא בסכנה, שהוא בשנייה יכול ליפול מכל הרוחניות שלו, מכל הבניין שלו, מכל היסוד שלו, כי יסוד של האדם זה רק האמונה בהשם. Il dit, et c'est ça justement le fondement de la Emouna que le Rav Arush qui est en chemin, qui va nous dire dans quelques instants, c'est qu'un homme lorsqu'il vit dans la Emouna, c'est soit il a la Emouna, ou soit il vit Beguinom, sa vie c'est un enfer. Mais s'il a la Emouna, il a peur de rien. Et Caleb Ben Yefouné, de quoi il a eu peur? Il a eu peur d'endommager sa Emouna, il a eu peur d'endommager sa foi, d'aller dans la faute des explorateurs. Mais de se mettre en danger, d'aller à Hebron, il n'a pas eu peur. Parce qu'il avait sa Emouna qui était intacte dans Akadosh Baruch Hu. אדם כל הזמן צריך לחיות. זה הצדיקים הגדולים, חיו את הקדוש ברוך הוא. מה שלא עבר עליהם, הם הבינו שכלב היה בכזה ניסיון ללכת איתם, וכל הצדיקים, דוד המלך, היום למדתי בדיוק בנח על דוד המלך, כל הצדיקים הבינו שאיך הם קנו את הרוחניות שלהם, איך הם קנו את הדבקות שלהם בהשם, רק על ידי שהם הבינו שאמונה זה בלי פשרות. א' והיסוד של יהודי בחיים זה לפני הכל, לפני התורה, זה אמונה. קודם כל, אדם יכול ללמוד, לדעת את כל התורה, ואם אין לה אמונה, אין לו כלום. Il dit, ça c'est le fondement de tous les tzadikim. Toute la grandeur des tzadikim du Ham Israël, même si on va voir maintenant David Amelech, toute la grandeur de leur spiritualité, sur quoi elle est fondée? Sur la Emouna. Parce que c'est le point de base, c'est le ABC de chaque juif. Que avant tout, dans la foi, on ne fait pas de concession. והיצר הרע, על זה הוא נלחם. זה היצר הכי נלחם על הבן אדם כל הזמן רק על האמונה. כי כל דבר תלוי באמונה. אם אדם רוצה לכעוס, אז זה חיסרון באמונה. כשאדם בא, רוצה לכעוס, אז זה נגד האמונה. למה אתה כועס? אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא אמר לו ככה? אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה ככה? מה אתה כועס? על מה אתה מתעצבן? למה אתה לא מכבד את האישה? והפוך מכך, למה אתה לא... וכל הדברים האלה. כי הכל זה חיסרון של אמונה. כשאדם, כל מידה רעה, זה תוצאה של חיסרון באמונה. Il nous dit justement le mauvais penchant sur quoi il se bat, vu que c'est ça la base de tout le judaïsme, il se bat tout le temps dans l'homme sur la Emouna. Par exemple, tous les traits de caractère ils sont fondés sur la Emouna. Quelqu'un qui se met en colère, comment il peut se mettre en colère? C'est parce qu'il ne voit pas que c'est Hachem. Il ne voit pas que la situation qui le met en colère, c'est Hachem qui l'a organisée. Pourquoi tu te mets en colère? Parce que tu ne vois pas que c'est Hachem qui est devant toi. Pourquoi un homme par exemple il va manquer de respect à sa femme ou vice versa? Parce qu'on ne voit pas qu'il y a Hachem dans la situation qui organise, on n'arrive pas à s'annuler devant Hachem. Parce que le Yetzer Hara, il se bat pour qu'un homme, il tombe dans sa foi et qu'il ne voit pas Hachem. כל הצדיקים הגדולים של משך הדורות קנו את הקניין של הדבקות שלהם בהשם, את הקניין של הדרגה שלהם, מה שהם הגיעו רק על ידי אמונה. דוד המלך, יוסף הצדיק היה בתוך בית האסורים, הוא לא ידע בכלל אם הוא יצא אי פעם, הוא לא יודע אם הוא יצא בכלל, מי אמר שהוא יצא מפה? מי אמר? זה לא קצבו לו עונש ואמרו לו יש לך לשבת 15 שנה, 20 שנה, והוא יודע עוד 20 שנה הוא יוצא. לא יודע כלום, הוא לא יודע אם יצא בכלל, הוא רואה בכלל, הוא לא רואה לא יום ולא לילה, הוא כבר לא מאמין שיש לו את המשפחה, שהוא יראה אותם או את המשפחה, את אבא שלו שמחכה לו, הוא לא יודע מה, אבל מה הוא ידע? אמונה. הקדוש ברוך הוא שם איתי פה, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא יודע מה יתקרה לי מזה, הקדוש ברוך הוא, זה לכן כל אדם צריך לחיות רק את האמונה. Il nous dit de bien comprendre que tous les tzadikim, ils ont atteint leur attachement à Hachem, leur niveau d'attachement à Akadosh Baruch Hu, par le fait qu'ils ont travaillé de perfectionner leur émouna. Prenez l'exemple de Yosef HaTzadik.
Yosef Hatzadik, ses frères, pour lui c'est injuste, ils viennent, ils le prennent, alors qu'il fait tout bien. Ils le mettent, ils le vendent en Égypte, il arrive là-bas, il fait tout bien. Qu'est-ce qui se passe? On le met en prison là-bas pendant 12 ans. Et il faut comprendre que Yosef Hatzadik, quand il est en prison, c'est pas comme la prison d'ici. Tu rentres pas en prison avec une date où tu vas sortir, il devait rester là-bas toute sa vie. Il voyait ni le jour ni la nuit, il avait aucun espoir de sortir de là-bas. Et pourtant Yosef, il a accepté avec Emouna. Pourquoi? Il a dit, si Hachem m'a mis dans le puits, si Hachem m'a mis en prison, il m'a mis ici, c'est qu'Hachem veut que je sois là. Et je dois rester fort dans ma Emouna. Et c'est marqué que Yosef était des simcha comme il dansait Yosef Hatzadik en prison. אדם צריך לדעת, כל דבר שאדם עובר ניסיון בו, והוא עומד בניסיון, והוא עומד בקושי, והוא מצליח, ונלחם בניסיון, הוא יכבוש את זה כבר. זה כבר קל לו. זה כבר קל לו, והוא כובש בשבילו, והוא כובש לדורות שלו, הוא כובש לילדים שלו, למשפחה שלו. למה אדם נשבר? כי הוא נופל מהאמונה. כל פעם שאדם נשבר, הוא לא מאמין בהשם, אז הוא פשוט מאוד נשבר. שאדם לא מתחזק בתורה, בקדושה, במצוות, הכל, כי הוא לא חי את השם. אם אדם חי את השם, אז הוא לא מעניין אותו כלום. הוא לא מעניין אותו כלום. מה שלא יעבור עליו, הוא דבק רק בהשם. Mais Dieu en réalité, quand on traverse des épreuves, quand on traverse des difficultés, si on a la foi et qu'on tient bon, il faut savoir que chaque fois qu'on réussit à traverser une difficulté, c'est une acquisition qu'on fait pour nous, pour nos enfants, pour les générations à venir, et ça devient facile après pour nous. Le problème, c'est qu'un homme, quand l'épreuve elle arrive, il est attaqué dans sa émouna. Et dès qu'il est attaqué dans sa émouna, eh ben, il devient fragile, il n'arrive pas à surmonter son épreuve. Que ce soit par exemple dans le fait de préserver ses yeux, soit dans n'importe quel domaine, c'est qu'en réalité le Yetzirah, il vient décourager l'homme, il l'attaque dans sa foi, il le décourage. Et donc il n'arrive pas à surmonter son épreuve. הסיפור שהרב מביא פה, בחוברת הזאת שנראה, אז הוא מביא שהיה שיחה שהרב דיבר, הוא דיבר איתו, נפגש עם התלמיד שלו. ובאמת התלמיד הזה, הוא למד בחיידר, זאת אומרת, הוא למד בתלמוד תורה, למד בישיבה ולמד הכל. אבל קרה לו איזה משבר זה נקרא, עבר עליו משהו, איזה ניסיון בחיים. ובגלל הניסיון הזה, אז התחיל להיות לו כל מיני ספקות. לחשוב מה קרה, למה, מה זה, והוא התחיל לחשוב, חס ושלום, כל מיני מחשבות שקורה לאדם באמונה. Dans le petit livret que le Rav Arush a écrit, que vous aurez normalement accessible en français tout à l'heure, il y a une histoire qui ramène entre un Rav et un jeune qui à la base était dans les institutions de la Torah, dans les yeshivot, et il a commencé à avoir des épreuves dans sa vie jusqu'à ce qu'il a eu une sorte de questionnements qui sont venus sur Akadosh Baruch Hu. Il a eu une épreuve qui l'a tellement remis en question, tellement bousculé, qu'il a commencé, que Dieu nous en préserve, à avoir des questions dans sa foi sur Hachem. אז מתוך הכרת הטוב, הבחור אמנם התחיל לרדת לאט לאט מהדרך, ואיך אומרים, ולא להתחזק, וכבר לא מאמין, מסכן. אבל מתוך הכרת הטוב, אז הוא בא להיפרד מהראש הישיבה שלו. הוא בא להגיד לו, תודה רבה, היה לו דרך ארץ, בכל זאת היה לו דרך ארץ. Et ce jeune garçon, vu que ce Rav, c'est quelqu'un qui l'a étudié, qui l'a pris en main durant une période de sa vie, par politesse, eh ben, il a dit, je vais quand même aller dire au revoir à mon Rav, bien que je ne suis plus dans le même état d'esprit que lui, avant de partir, je vais quand même aller lui parler par politesse. הרב קיבל אותו באהבה, שלום עליך תלמידים, מה שלומך, איך אתה מרגיש, הוא רצה להבין מה זה. ואז הבחור ככה העיז, אמר, אני לא מאמין באלוקים. ככה הבחור אמר. Alors le Rav, il a commencé à parler avec lui, etc. Il a parlé avec des mots d'amour, il lui a donné de la chaleur. Et dans la discussion, le jeune, il a commencé à avoir des effronteries, de dire que Dieu nous en préserve. Je ne crois pas en Dieu. Je ne crois pas en Dieu. Que Dieu nous en préserve. הוא חושב שהרב עכשיו יתרגז, יגיד לו, מה אתה לא מאמין בהשם? איך אתה לא מאמין בהשם? אתה בחור ישיבה, אתה לומד תורה, יש לך מצוות, אתה לא מאמין בהשם. הוא חושב שהרב יתרגז. אבל הרב היה שלב, רגוע, מחייך, ננוח. התלמיד לא הבין מה קורה פה. Et le jeune étudiant, il était sûr que son maître, il allait se mettre en colère contre lui. Il allait dire, comment tu oses parler comme ça, toi qui as grandi dans le monde de la Torah, des yeshivot, comment tu peux parler comme ça sur Hachem? Et il voit que pas du tout. Il voit que le Rav, il reste tranquille, qu'il est serein, qu'il ne lève pas du tout la voix, qu'il ne fronce pas les yeux. בחור הישיבה התחיל להגיד לרב, תשמע,
תראה, הנה, היה ככה, והשם עשה לי ככה, ולמה הוא עושה לי ככה, כל מיני שאלות שיש לאדם באמונה, אם התחיל להגיד ככה, לזה, תראה, פתאום היה, למה קרה לי ככה, כל מיני שאלות שיש לאדם באמונה, ככה, אז התחיל הבחור להסביר לראש הישיבה. Et donc le jeune étudiant a commencé à expliquer au Rav toutes ces questions, toutes les problématiques qu'il avait dans sa émouna, pourquoi Hachem m'a fait comme ci, comme ça, pourquoi il m'est arrivé comme ça, pourquoi j'ai eu tel problème, pourquoi j'ai eu telle souffrance, etc. אמר לו הרב, אתה צודק. אתה צודק? אמונה? אמר לו כן הרב, אתה צודק. תדע לך, האלוקים שאתה אומר שהוא אלוקים שלך, גם אני לא מאמין בו. גם האלוקים הזה שאתה אומר שהוא האלוקים הזה שאתה לא מאמין בו, גם אני לא מאמין בו. Et là, le Rav il lui a dit quelque chose de surprenant. Il lui a dit, sache que tu as entièrement raison et que le Dieu dans lequel tu ne crois pas, et ben moi aussi j'y crois pas. Le Dieu que tu décris, qui est la source de tout ce que tu me racontes, moi aussi j'y crois pas du tout. ולמה? Pourquoi? אומר הרב, קודם כל אדם צריך לדעת, כל בעיה שיש לבן אדם של חרדות, שהוא לא שמח, בעיות בנפש, שאנשים מגיעים לכל מיני בעיות בנפש, צריך לדעת שהכל זה רק על ידי אמונה. אין משהו אחר, בלי אמונה אדם לא יכול לטפל בכלום. Le Rav il commence à expliquer, il nous dit en réalité pour comprendre que tous les problèmes psychologiques, du psychique de l'homme, tous les problèmes que l'on peut avoir qui touchent au mental de l'homme, en réalité, si on veut pouvoir le guérir, eh ben, il faut travailler la émouna. ולמה? Pourquoi? כי האמונה והנפש זה דבר אחד. Parce qu'en réalité, nous dit Rabbi Nachman de Breslev que la foi et le psychique et le mental de l'homme, c'est une seule et même chose. אם אדם יאמין שאין עוד מלבדו, ושהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, והוא שומר עליו, והוא רואה את כל מה שיש לו, והוא מאמין שיהיה לו עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, אז גם אם קשה לו עדיין, אבל רוב הבעיות של הנפש לו יהיה לו קל יותר. Il dit parce que si en réalité une personne elle se renforce dans le principe fondamental de la foi, qui a rien hormis Hachem, mais pas simplement qui a rien hormis Hachem, c'est pas suffisant de savoir qu'Hachem il aime, il y a rien hormis l'amour d'Hachem, et qu'Hachem il aime de manière éternelle et sans condition, et qu'il lui arrivera que du bien, et encore plus de bien, et encore plus de bien, alors déjà la majorité de tous les problèmes psychologiques ils seraient déjà guéris. אדם אומר יש לי בעיות בנפש, זה לא בעיות בנפש, זה בעיות באמונה. Un homme il dit il a des problèmes psychologiques, il a des problèmes de peur, d'angoisse, de stress. C'est pas des problèmes psychologiques, c'est des problèmes de émouna. אדם מתמודד בנפש, זה התמודדות באמונה. אין דבר כזה, הנפש והאמונה זה דבר אחד, כותב רבי נחמן. Un homme il pense qu'il a des difficultés à surmonter ces épreuves psychologiques, qui est on va dire un trouble qui touche beaucoup de gens aujourd'hui, et ben qui se trompe, qui sache qu'en réalité il est en train de se confronter à des problèmes de émouna. כי כל בעיה בנפש זה שאדם יש לו אמונה עקומה, אמונה לא נכונה. הוא לא מבין, ודאי שאמונה, מה זה אמונה? אמונה זה איפה שהשכל נגמר. כשיש שכל אין אמונה. אם יש שכל, אדם חושב ככה וככה וככה, אז אין אמונה. מה זה אמונה? אמונה, אני מאמין. אני מאמין עכשיו שזה שולחן, אני מאמין שזה שולחן. כשאדם עכשיו מתחיל לחשוב, לא, אולי זה לא שולחן, אולי זה סטנדר, אולי זה כיסא, אז זה נקרא שכל. אבל כשיש אמונה, לא, אמונה, אני מאמין שזה שולחן. למה? כי לימדו אותי שזה שולחן. וזה ככה אמונה צריכה להיות. Nous dit en réalité, les personnes, on a dit il n'y a pas de problème psychologique, c'est des problèmes de émouna. Et quand une personne a des problèmes psychologiques, c'est que sa émouna, sa foi, eh ben, elle est remplie de fausses croyances. Il croit, il a des fausses croyances et des croyances erronées. Il a une croyance qui n'est pas une vraie croyance, une vraie émouna. Par exemple, une personne, si il a la foi, il croit vraiment que cette table elle est là, ben il croit qu'elle est là, il sait qu'elle est là. Il ne peut pas dire je crois que c'est une table, ou peut-être c'est une table, ou peut-être que c'est une chaise. Non, c'est une table, comme ça la émouna elle doit être claire.
Et la Emouna, elle commence là où la raison, elle s'arrête. אז באמת, הזוהר הקדוש כותב, למה אדם הגיע לעולם הזה? למה אדם בא לעולם הזה? אדם הגיע לעולם הזה בשביל להתמודד עם האמונה. Le Zohar HaKadosh, dans Rabbi Shimon Bar Yochai, il nous dit pourquoi on vient dans ce monde-là? On vient dans ce monde-là pour connaître Hachem et grandir dans sa Emouna. כותב הזוהר הקדוש, תכלית בריאת האדם בעולם בגין דהשתמודעון לי, הכל בשביל שאדם יכיר את הקדוש ברוך הוא. לזה האדם הגיע לעולם הזה. Le Zohar nous dit pourquoi on est dans ce monde-là? Afin qu'on connaisse Hachem. C'est pour ça qu'on est ici sur terre, pour connaître Hachem. צריך לדעת, אם היינו באים לעולם הזה רק בשביל ללמוד תורה, שזה ודאי התכלית של האדם, אז היינו יכולים ללמוד תורה בשמיים, כי ללמוד תורה גם בשמיים לומדים תורה. Si on était venu pour étudier la Torah, alors on pourrait rester dans le ciel. Parce que dans le ciel, je sais que les tzadikim, les neshamot tzadikim, ils étudient aussi la Torah. אז למה אדם בא לעולם הזה? בשביל להתמודד עם האמונה. Alors pourquoi on vient dans ce monde-là? Pour se confronter aux épreuves de Emouna. Alors le Rav, je crois que le Rav est arrivé. כשהרב הגיע, אנחנו נקום כולם.